שלום לכולם, אנחנו בצו וזירוד עמוד שין מם וב, פסקה כפתת, ולפני שנתחיל בספר עצמו, אני נגיד איזשהו משהו לקראת פורים. אמרנו שנפתח בזה מענייני דפורים, אמרתי את זה באיזשהו פורום אחר, אני לא יודע אם אמרתי את זה פה, אבל שווה לשמוע את הדיבור הזה. אנחנו יודעים שהזוהר אומר שפורים, שכיפורים הוא כמו פורים, נכון? לכן יש כף הדמיון, כן? כיפורים הוא כמו פורים, ואז הזוהר אומר שתולים את הקטן בגדול. זאת אומרת, יום כיפור הוא הקטן, ופורים הוא הגדול, ואז אמרנו שבעצם לשני המועדים האלה יש ימים של הקדמה, שבעצם באים לבטא מה מהותו של יום, אני מסביר. בעצם יום כיפור הוא יום מאוד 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 גבוה, וגם יום מאוד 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 משמח. כדי שבן אדם לא יחשוב שיום כיפור הוא צריך להיות, שאנחנו רואים הימים הנוראים, לא הכוונה הימים המפחידים, אלא הימים הנשגבים, הימים הגבוהים, הימים המסוגלים. הגמרא אומרת שלא היו ימים טובים לישראל כמו יום כיפור ו... טו באב. זאת אומרת שיום כיפור זה יום מאוד מאוד שמח. כדי שאני אפנים שיום כיפור הוא יום שמח, אז לפניו אני מצווה לאכול 6-7 סעודות. כדי להיכנס לשטייגן, נגיד, אדוני, תאכל, תשתה, יאכלו ממתקים, ושתו משמנים, כי נכון השם ליום, קדוש ברוך הוא, לבשו, ותלבשו לבן, כי יום כיפור הוא יום שמח. בסדר? יש לך פה כיסא. לעומת זאת, תמונת מראה לזה, פורים עלול להתפס כיום של הוללות, וכאילו שטויות, וצחוקים, וזה בסדר גמור, צריך לשמוח, נכנס יין, יצא סוד, אבל לפני פורים, מה יש לנו? תענית, תענית אסתר, בסדר? זאת אומרת, לפני יום כיפור, כאילו הכבד, יש לנו איזה סוג של אכילה ושתייה כדי ליצור איזה איזון בתוכנו, ולפני פורים, שעלול להתפס באיזה סוג של קלות דעת, יש לך פה כיסא לידי, לפני פורים שעלול להתפס בקלות דעת, יש לי יום שמאזן שהוא תענית אסתר. האם הייתי ברור עד כאן? למה יום פורים נחשב יותר גבוה מכיפורים? כי ביום כיפור אנחנו בורחים מהטבע. אנחנו מתנהלים כמו מלאכים, שזה יפה מאוד. אבל ביום כיפור יש איזה סוג של כמו כיפוף. נכון? אני כאילו כפוף. ורואים את זה גם בשופר. השופר הוא כפוף. יש זמנים בחיים שלנו שאנחנו צריכים להיות באיזה כיפוף. אבל ברור שמתי שאני מתכופף, אולי אני לא חוטא כל כך, אבל אני גם לא חי כל כך. נכון, שבן אדם הוא עצוב, או שבן אדם הוא באיזה אימה, אימת דין או משהו כזה. אז הוא גם, הוא מקופף, הוא לא חוטא, זה נכון, הוא מלאך, הוא חבל על הזמן, הוא לא נועל את הסנדל, אין תשמיש המיטה, אין אכילה, אין שתייה, אין שיחה, אין מקלחות, אין עניינים, אבל הוא גם יותר קטן, כי הוא פחות חי. אבל בפורים, שאני יותר חי, ועד רבה אני אוכל ושוטה, ותופס את השכל שלי ושם אותו בכלל בצד, היום הזה הוא יותר גדול, כי אז זה מתגלה שהיהודי הוא יהודי גם בלי השכל שאומר לו, תתנהג כמו שצריך. בסדר? יום כיפור, יש לי כאילו את השכל שאומר לי, אדוני, תתנהג כמו שצריך. תתפלל, תרביץ את הסידור מכריכה לכריכה, כן? תגיד את כל העמודים, תגיד את חמשת הוידויים, תגיד יג מידות, תהיה רציני. אבל פורים אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לך אמון, שגם אם תשתה יין, ותסיר את השכל, יתגלה שאתה באמת יהודי בטבע שלך. לא בגלל שמישהו שם את זה עליך, אלא בגלל שאתה כזה, ולכן אנחנו אומרים, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. בסדר? עוד דבר. י' ג' יוצא שבעה ימים, י' ג' י' ד' יוצא בעצם שבעה ימים, אחרי שבעה, שמונה ימים אחרי שמשה רבנו נולד, נכון? אז ראיתי, מקודם למדתי צדקת הצדיק, הוא אומר שהמלאק, מה הסיפור שלו בחיים? המלאק, המן, זה הליצנות, זה המקריות, זה השטותיות, בסדר? כנגד המלאק וכנגד המן עומד משה. הרי למה הוא עושה את זה בחודש אדר? הוא אמר, וואי, זה אחלה זמן, זה הזמן שמשה מת. אז הנה, אם הוא מת, אז אני בוודאי, מעניין מה זה רצה להגיד, אם הוא נפטר בזמן הזה, זה זמן שמזלם של ישראל יורד, ולכן אני כנראה אצליח במזימה שלי ואני אוכל להרוג את כל היהודים. אבל הוא שכח
שזיין באדר זה גם יום הולדתו של משה רבנו. איך? וגם יש לו ברית עוד אחר כך. בדיוק. יוצא שהברית שלו, י' ג' י' ד', אתם מבינים? זאת אומרת, ביום הברית, שהמן חושב שכאילו וואלה, עכשיו אני גומר את מרדכי ואת כל העם שלו, כי זה יום הפטירה. ולמה עוד שבעה ימים? כי שבעה ימים זה כנגד המידות התחתונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אומר המן, אני סגרתי את הבסטה, בן אדם גם מת, וגם אני כאילו פעלתי על שבע המידות האנושיות, אז אני, הרוע שלי, יוכל להתגבר על כל היהודים. אני מובן, חברים? בסדר? לעומת זאת, חוץ ממהר, אף אחד לא אמר כן. אז כולם, בסדר? ולעומת זאת, בא מרדכי כנגדו, בא מרדכי כנגדו, בא משה רבנו כנגדו, בא שלמה המלך כנגדו. שלמה המלך הוא האנטיתזה של המן. למה שלמה? כי שלמה... כאילו ההופך, ההפך מזה, פשוט זה נשמע יותר אינטליגנטי. אז קיצור, אז שלמה המלך, שלמה ומשה זה שתי דמויות, שמשה אולי הוא זה שנותן את התורה, אבל שלמה המלך זה זה שמצליח ליישם, ונגיד לצורך העניין, הוא לוקח את המשתאות, את השמחה, והוא מתקן אותה למקום הנכון, נכון? הרי במשלי, הוא אומר, שמחה זאת, מה זה עושה? המן הוא ליצן, המן, החשברוש, ליצנים, משתאות, צחוקים, בלגן, זה. שלמה המלך לוקח את כל האלמנטים של משתאות, ואת כל האלמנט של השמחה, ולוקח אותו למתוקן שלו. זאת אומרת, אם המן עומד מצד אחד, שלמה המלך עומד מהצד השני שלו. בסדר? שלמה המלך עומד כנגד המן בעניין של השתייה, אנחנו עוד נסביר את זה בפעם הבאה, מה שאמרנו, אמרנו, מה שקלטנו, קלטנו, יוצא שבעצם הוא מתפקשש ונופל על היום הברית של משה רבנו, אז בוודאי שהוא לא יצליח ונהפוך הוא. האשליה שלו, שאם אני הצלחתי, נתתי לכם פייט בממתת שערי תומה, אז בטוח שגם בשער הנון, אני, המן, יצליח להפיל את מרדכי, לכן אני אעשה לו עץ 50 ממה. אבל הוא לא יודע שבתומה יש ממתת שערים, אבל בקדושה יש נון שערים. לכן דווקא אותו עץ שכביכול שהוא 50 אמה נון, שהוא רוצה לתלות אותו עליו, מתהפך עליו, והוא זה שבסופו של דבר נתלה עליו. בסדר? זאת אומרת, כאילו יש כנגדו, כאילו יש איזה איזון, כאילו הקדושה והתומה כאילו נותנים פייט אחד לשני, אבל תמיד הקדושה צעד אחד לפני. גם ממתת שערי תומה של מצרים, אותו סיפור, קיצור, זה נראה כאילו אתה סוגר את הפינה, ותמיד יש עוד איזשהו שער, עוד מימד של קדושה, שהוא עולה על השערים של התומה. עד כאן יצאנו ידי חובת פורים. טוב, בואו נתחיל פה, צו וזירוז, קפטט. עולם, עולם, כן, זאת השם. עולם, עולם, את סודך אני יודע. אתם רואים עמוד לשין מבר, יש לך פתוח שם בספר, חכם לוינס? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך עולם, שהכל נהיה בדורו. עולם, עולם. את סודך איני יודע, ואחר סודך לא אחקור. כי אם אבדיל פרט ממך ואדמה לאחינו, כן, אנחנו, הוא משתף אותנו בהסתכלות שלו על העולם. האדמו"ר מפיאסצנה מסתכל על העולם, כמו שהרמב״ם אומר, אם אתה רוצה להכיר את הקדוש ברוך הוא, תסתכל על העולם. נכון, ככה הרמב״ם אומר. מי שרוצה לדעת את השם, יסתכל על העולם, יסתכל על המחזוריות של העולם, יסתכל על הדיוק. כן, לכל דבר, יש אפקט הפרפר, כל מה שאני עושה, יש לו הכל. אבל יש פה מזה להשראה, כאילו? במה? בפסקה הזאת, שאומר כאילו אני לא... קודם כל מאוד הגיוני, שהוא אומר, וואלה, אני מנסה להבין כאילו מה קורה פה, איפה הצדק, איפה השם פה בכל הסיפור הזה. בוודאי שזה גם קשור בזה שהוא נמצא עכשיו בתוך השואה הארורה. אתה מזה בשואה. כן, כן. עולם עולם. את סודך אני יודע, ואחר סודך לא אחקור. כי אם אבדיל פרט ממך ואדמה להבינו, תראה דעתי במרום כמטורפה, כן, אם אני מנסה כאילו להבין מה קורה פה בעולם הזה, ואיך העולם עובד, ואיך הצדק, אני עלול להשתגע. וליבי אף בעיניי כמטומטם, אבל אם יתבונה כי כולך סוד. למה קוראים לעולם עולם, אתם יודעים אולי? העלם. העלם, הכל נעלם. אני לא מבין כלום הרי בעולם הזה. נכון, זה מוצק? זה לא מוצק. אתם רואים, יש פה גלי אור ביני לבינכם, נכון? וגלי קול. אתם רואים אותם? אז מה זה אומר? שיותר דברים בעולם אני לא רואה
מאשר מה שאני רואה. כמו ספר תורה. שמה? אם ספר תורה נשרף, קוראים שתי קריאות, אחד על הכתוב השחור ואחד על הכלל. על הלבן כאילו. כן, שבעצם הלובן, בדרך אגב, הלובן שבקלף הוא יותר קדוש מאשר האותיות, כן? זאת אומרת, יש הרבה יותר דברים שאני לא רואה בעולם הזה מאשר שאני רואה. וגם הדברים שאני רואה, אני חי באיזה אילוז'ן. מה זה אילוז'ן? אשליה. אשליה, כן? אני אפשר לדוברי אנגלית פה, אני מתרגם את זה. עושה פרקטיק. בקיצור, העולם הזה הוא אשליה, כי זה לא באמת מוצק. ואני מרגיש שזה מוצק. יש פה גלי קול וגלי אור, אבל אני לא רואה אותם. התחושה של הקיימות, מתי אני מרגיש שאני קיים? שיש לי שולחן, שיש לי כיסא, שיש לי דלת מצ'וקמקת, שיש לי ברצפה, בסדר? אבל עוד 100 שנה, לא יהיה פה לא שולחן, ולא כיסא, ולא מצלמה. מה כן יהיה פה? הרוחניות תישאר. אז הרוח, שהיא נראית הכי אמורפית, הכי כאילו לא ממשית ולא נתפסת, היא הכי יציבה, והגשמיות שנראית הכי קיימת, היא הכי נזילה. זה בדיוק הפוך. אנחנו חושבים, וילה, וולבו, יש לי. לא, אם אני אסתכל פה במיקרוסקופ, אני רק חש שזה מיקרוסקופ. נכון? זה מה שאני חש. שמה? לא, יש פה איזה תזוזה כל הזמן, רק יש לי אשליה שזה מוצק, אבל באמת אם אני אסתכל עם מיקרוסקופ, אני אראה פה אלקטרונים ונטרונים שזזים, נכון? אז זה לא באמת מוצק, כאילו, יש לי אשליה שיש פה מוצק, או יש לי אשליה שאין ביני לבינך שום דבר, אבל יש פה המון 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 חיידקים, המון המון גלים, נכון? כלומר, אני רואה משהו ואני מוטעה, ואני לא רואה משהו והוא קיים. כל חכם דור. יש לך פה כיסא אם אתה רוצה. זה כמו לומר לי, צריך לנצח, גמרתי ואגמור, וגם כאילו חידוש כמוני לא מעולם, כי אולי הגוף באמת מתקלח אחרי 50, 60, 80, 90 השנה. כן. אבל החידושים נשארים, נכון. זה נשאר באמת, הרוחניות. נכון, שנאמר בבבא בתרא, קדוש לעולם קיים. בסדר? דבר קדוש, הוא נמצא לעולם. דבר שהוא חומרי, הוא נזיל. טוב, נמשיך, ויש לי פה גם איזה שיר שהבאתי לכם לקרוא עוד מעט. אבל אם יתבונן, כי כולך סוד, אם הבן אדם יקלוט שהקדוש ברוך הוא הכל זה סודות, וכל מה שקורה פה בעולם, אנחנו באמת לא מבינים כלום, ופרטיות ידיעותיך, רק מעלומי הסוד ומסתורר עזב, מן השוטים אשר התחכמו להבין הן, אז בהסתכלי בסודך סוד השם, גם להיות מן מתי סודו, לפעמים אני מגיע ולעיתים אני עולה. הוא אומר, אני כאילו, אני מנסה להבין, אני לא משלה את עצמי שאני יכול להבין את הכל עד הסוף, אבל אני מבין שאני נמצא פה באיזושהי מציאות מאוד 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 מיוחדת, מאוד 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 מושגחת. אומר, אז לפני שנקרא את קדושנו, אני רוצה לקרוא לכם פה איזה שיר. יש שיר של נתן אלתרמן, שקוראים לו הקליריקל הקטן. מה? הקליריקל הקטן. קליריקל זה בן אדם ששואף ל... לקדושה, שואף ל... אני אגיד לך מה זה בדיוק הפירוש שלי. אדם שרוצה שיהיה פה שלטון של דת. בסדר? זה הפירוש של המילה קליריקל. טוב? אני רוצה לטעון שבעולם שלנו, העולם הנעלם הזה, יש כפייה חילונית. נכון? כולם אומרים שיש כפייה דתית, נכון? אני רוצה להגיד שיש כפייה חילונית. למה יש כפייה חילונית? בן אדם שהוא נולד הוא מאוד מאוד תמים. אתם מסכימים איתי? ילד קטן, הוא נולד הוא תמים, הוא בטוח שכולם אנשים טובים, כולם מתוקים, צריך להוכיח לו שזה אחרת, זה קורה מהר מאוד, כן? יכול להיות שאולי, לא יודע, בשיעור הזה? כן. טוב, אז מראה שאני מתחיל להזדקן. יש אנשים שלא שמוע. טוב, אז אני קורא לכם. אז עוד פעם, לפני שאני קורא את השיר, אנחנו מדברים פה על הרצון של הבן אדם להאמין בקדוש ברוך הוא, ולהגיד, אני מסתכל על העולם, אני ברור לי שיש אדון לבירה, ברור לי שמישהו פה מנהל את העניינים, ברור לי שיש מגמה לעולם, ברור לי שהעולם הזה הולך לאיזשהו מקום, זה לא סתם, זה לא המלכי, זה לא קרחה בדרך, זה לא מקריות, זה לא רנדומלי, זה משהו שיש לו מגמה, העולם הזה הולך וצועד לקראת איזה משהו. אבל יבוא השואל להגיד, מה רבנו דחילק, מה זה שטויות, יש פה, תראה, בן אדם ממוצע מהרחוב, למרות שזה לא נכון היום, אבל בוא נגיד פעם, היום, אין כופרים. אין היום אנשים כופרים.
יש אנשים תאוותניים, ברוך השם. זכינו שהדור שלנו מלא בתאוות. אבל כופרים להגיד אין השם, אין הרבה. לפני 40-50 שנה היה כאילו איזה מהלך של כפירה, אנשים אמרו, אין אלוהים, אין כלום. ובתקופה הזאת היא נכתב השיר הזה. בסדר? אני רוצה להגיד, ילד קטן, יהודי, אם אני שם אותו על אי בודד, ברור לו שיש אלוהים. אז מה קורה במשך הזמן? בגלל המציאות החומרית המאוד מאוד חזקה ודומיננטית, שוחקים אותו. הוא מאבד את העולם של האמונה שלו. בגלל שהוא חושב שאם יהיה לו יותר כסף, אז הוא יהיה יותר שמח, ואם יהיה לו, אני יודע מה, יותר, אני יודע, חס שלום, יותר נשים, אז הוא אדם יותר טוב, כאילו לא טוב, אלא כאילו כבש את העולם, ואם יהיה לו יותר סוסים, כן, לא הרבה לו נשים, ולא הרבה לו סוסים, ולא הרבה לו זהב. זה בדיוק מה ששלמה המלך לא השכיל להבין. בסדר? אני קורא. להורים חופשיים, זוג מוכר לי מאוד, נולד ילד חמוד וחופשי בדעות. אך בטרם הילד עמד על רגליו, כבר הרגישה האם והרגיש גם האב, כי בזה התינוק, במין דרך פטלית, כן, דרך גורלית כזאת, נשתרצה נטייה חזקה קליריקלית. זאת אומרת, הוא כאילו אומר, וואלה, יש השם פה. ככה הילד. ערב-ערב שאלו אותו קליריקל, מה למטה ומה בשמיים מעל? מי מוציא כוכבים להעיר בלילות? מי יושב ברקיעים המלאים אורה? מי מוריד התללים, כן, התעננים, וכמו זה שאלות של אנשי המאה השחורה. אך ידעו ההורים עד נפשם כמעט קצה לעמוד איתנים למול כל פרובוקציה. כן, כל הזה, הכל בסדר, אין שום התגרות, לא תשבור אותם. וענו לו בנחת תשובה ביולוגית, פיזית, כימית, אנתרופולוגית. אנתרופולוגית זה מדע ההתפתחות הרוחנית. כמובן שהאב וגם האם שניהם יחד עוד חיכו לעיקר באימה ופחד. לא לשב, יום אחד את הוריו הבוהים, הפליסטר, כן, השד הזה, שאל אם יש אלוקים. נדהמו אב ואם והוחלט לחזות, איך הגיע אליו השמועה על הזאת? כן, איפה הוא המציא את זה? והובא לשיחה משפחתית, זה הסעיף, והוחלט, זאת סיפר לו הסב שבצריף. אך הסבא נשבע בדמעות שליש, שאת זאת השמועה לא סיפרו לאיש, ובזמן התפילה הכל נזהו כל יום, שנכדו לו ייגש אליו חס ושלום, ואינו מתפלל בנשימה עצורה, שנכדו לו ישמע את השם הנורא, כן, אני מבטיח לכם שאני לא הראיתי לנכד שלי שום דבר. והצריף הוא סגור ואטום בתכלית, שנכדו לא יראהו עטוף בתלית. ועלתה הצעה אז לקראת הבאות להגן על הילד מפני השפעות ולשמור את נפשו הרכה ופתיה מגורמי תעיות ותהייה. אך היה שם חבר הגיוני ומיושב שאמר בלי לחזור פעמיים, לשם כך יש לקום ולהסתיר מפניו קודם כל אדמה ושמיים. כל כוכב הוא לילד כמין פרובוקטור, אך בזה העולם הסוער וניתח, שום מרקסיסט, שום מהפכן, לא גדל עוד בתוך אינקובטור. כלומר, אי אפשר להחביא שום דבר מהילדים. ואולי פחדנות היא לשמור אותו כך, קצת עלוב ייראה המרקסיסט שיחרוג מקופסת חינוכו, מעוטף כאתרוג. לחוצים ותיקים, אב, מורה ומורה, אל תהיו פוחדים קומי עין הרע. עכשיו תקשיבו לב לפאנץ'. חוץ מזה, שכחו השוקלים ודנים שגם הם היו קליריקלים קטנים. כן, גם הם האמינו פעם. והאסון לא קרה, יש דואג ומורחם, הם גדלו אפיקורסים, ברוך השם. בסדר? טוב, מה אנחנו רואים מהשיר הזה? שבעצם בן אדם, הוא גדל עם אמונה. ובן אדם, אם הוא יסתכל בהסתכלות באמת תמימה, הוא יכול לשים לב שיש השגחה, גם כללית וגם פרטית. כן? כל אחד מאיתנו, הוא נולד כמו אברהם אבינו קטן, אלא מה שקורה במשך הזמן, שוחקים לו את זה. אם אני עכשיו יושב מול איזה, לא יודע מה, איזה מכשיר פלאפון, או מול איזה מחשב, ואני רואה שאומרים לך, תשמע, רק אם אתה תהיה עם מרפקים, תצליח בעולם הזה, רק אם תאכל קונפלקס, תהיה אלוף, נכון? כל מיני דברים כאלה. תשימו לב, כל הפרסומות הן שטויות והבלים, הכל זה רגשי כזה, נכון? מה הקשר? אני אכלתי מלא קונפלקס, אני לא אלוף ולא שום דבר, מה, לא עזר לי. קצת אפילו... כן, זהו, אולי יהיה זה.
בכל מקרה, אתם מבינים, כאילו מוכרים לך כל מיני דמיונס, ואתה קונה את זה, כאילו, ואתה... עכשיו, אם אני כל הזמן שטוף בדמיונות האלה, למה שאני אמין בקדוש ברוך הוא? יש לי כאילו פתרונות לכל דבר. אתה רוצה להיות עשיר, מביאים לך ספר, איך להיות עשיר. סדנה לזוגיות מדהימה בחמש דקות. אני יודע מה, כל מיני, מה כל... בדיוק, אני ראיתי חוברת כזאת, זה, איך להיות עשיר. איך להיות, אני יודע מה, חכם. אני יודע, אתה רוצה להיות... שלוות נפש, כאילו, והדברים ש... כן, מוכרים לך את זה בזה, בקופונים. מספרים לך את זה... הרב, יש גם סדנאות טובות. כן, ודאי, ודאי. סדנאות של יצא בחצר, ששם באמת, באמת, משנים אנשים מקצה לקצה. כן. 054, 654, 21, זה אמא שלי, סליחה. טוב. זה בדיחות פנימיות, אחרי זה אנחנו נסביר למי שלא... בכל מקרה, הבנו את הנקודה, זאת אומרת, באמת בן אדם, אם הוא מביט במבט תמים על העולם, במבט כאילו ילדותי, אבל במבט שהוא כבר לא משוחד, כמו שהעולם הזה מנסה ללפף אותנו, הוא באמת שם לב שיש השגחה מדהימה. כל אחד מאיתכם שיעשה, כן, אני משתדל לעשות את זה מדי פעם, בן אדם מסתכל, אומר, בוא נעשה, נחלק את זה לרבעונים נגיד. בן אדם כל שלושה חודשים, בודק איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, או מה היה לו לפני שלושה חודשים ואיפה הוא נמצא היום. וואו, זה מטורף. איזה השגחה. פגשתי את הבן אדם ההוא, הלכתי לישיבה ההוא, ההיא, מישהו דיבר איתי, זרק לי איזשהו משהו, הייתי בסיטואציה מסוימת, פתאום הוא שם לב שיש איזשהו מהלך שהקדוש ברוך הוא הוליך אותו, עקב בצד אגודל, כדי שהוא יגיע למצב הטוב שהוא נמצא בו היום. ואם ניקח חיים שלמים, גם כן, נכון? חכם ירגז, אתה יכול לספר לנו פה סיפורים. שלא נצלחם, נכון? איזה השגחה, בן אדם נופל, נגיד, סתם, בן אדם נופל מ-6 מטר על הפנים, ולא שובר לו את היד ולא את הרגל. או, לחילופין, חודש לפני כן הוא נוסע באוטו ונעצר, סתם דוגמאות, כן, נעצר באיזה חוט של פרות, של טייל, על סף תאום. יש בזה מין השגחה, לא? מה אתם אומרים? וכן, אז זה הדרך, זה רק מקצת מהסיפורים שעבר על חכם א', שנוכח פה. טוב, בקיצור, אפשר לראות, אפשר לשים לב שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו על כל צעד ושעל, ולשים לב בוודאי במבט העולמי, כל מה שעושה הספר כוזרי, שהמלך כוזר בא ואומר, תגיד לי, מה הסיפור שלכם? איזה עם אתם? כאילו, ומי, מאיפה, תוכיח לי שיש אלוקים בעולם. מה הוא עושה לו? הוא לא אומר, אני מאמין באלוקי השמיים והארץ. למה? היה צריך להגיד השמיים והארץ, הכי גורף את כל הקופות. הוא אומר, לא, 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 לא. בפסקה י' א', תסתכלו בספר הכוזרי, הוא אומר לו, אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, באלוה שליווה את עם ישראל במצרים, באלוה שהוא העמיד להם את עמוד הענן ביום, ועמוד האש בלילה. תגיד בורא עולם זה חוטא קצת מציאות כאילו. לא, זה מצוין, רק אני אומר, יותר קל להתחבר לאותו בורא שהוא משגיח עליי גם ברמה הפרטית וגם ברמה של העם. הקדוש ברוך הוא מגדיר את עצמו, אני השם אלוקיך שרציתי לך. נכון, נכון. למה, למה, למה? כי אנחנו לא מחפשים רק איזשהו איזה אלוה שבאופן כללי הוא כאילו נמצא פה ומאז העולם בחצי הפקרות, אלא הוא דואג לכל אחד מאיתנו ובוודאי דואג לעם שלנו. יש פה איזה עם מטורף. שמקיפים אותו 70 זאבים, והוא חי ונושם, ושורד בקטע טוב ברוך השם, והולך ומתפתח, והיה במצרים, ונעשו 10 מכות לאויבים שלו, ואחרי זה עמוד האש, ועמוד הענן, והמן, והסלב, מה שדבר בכלל, וששת הימים, והסקדים, וכל רגע. אם זה רק אלוקים כאילו שרק ברת העולם, והוא הכל יכול, אבל הוא לא... אבל הוא לא קשור אליי. קשור אלינו, אז כאילו למה ש... בדיוק, מה הקשר שלי אליו? בדיוק, הוא לא מעניין אותו, אנחנו לא מעניינים אותו, הוא לא מעניין אותנו, קיצור, אין קשר, אבל ברגע שאני קצת שם לב, ואני רואה, שומע חכם שריד, אני שומע שאין שריד ופליט, ועל כל צעד ושעל הקדוש ברוך הוא באמת מלווה אותי, וואלה, אני רוצה לעבוד אותו, אני רוצה להתחבר אליו. בסדר? טוב. אנחנו עכשיו, אחרי שקראנו מאוד יפה את השיר הזה בפעם השלישית, אני שמח לשמוע שאני נעשיתי סנילי, נמשיך פה בפסקה. קדושנו הבעל שם טוב זצ"ל אמר,
שבהסתכל האיש בך, כן, בך הכוונה בעולם, את אדונך אדון העולם רואה. ואני אם לראייה זו בעליל לא זכיתי, ואם להביט בפני האדון לא הגעתי, כלומר להביט בך הקדוש ברוך הוא, זאת על כל פנים הצצתי, שאדונך בסודך מסתתר, כלומר, הקדוש ברוך הוא מסתתר בתוך העולם הזה. לא את האסתר ואת העדרו בלבד ראיתי, רק גם את האור וגם את האסתר. את הסוד כי אור הוא ראיתי. וכשהסתכלתי שסוד אתה, אתה הכוונה לעולם כל הזמן, ליבי ונפשי השגה וראייה נתמלאו. ואם רציתי לחקור ולהבין, אז הכל חלף, אין ראייה ולא השגה, שום אסתר ותולו. זה קצת לשון כזאת מליצית ופחות ברורה, אבל הרעיון הוא שאני כן מתאמץ לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם, לפעמים אני מצליח, ולפעמים לא, אבל ברור לי שיש פה מישהו שמנהל את העניינים. למה תתחמק כל כך עולם? למה התבערו הבוערים להתגשם בך? למה הטפשים, כאילו, מחפשים כל מיני את הגשמיות? בשעה שבאמת חלון היכל המלך אתה, כן? אדם נמצא פה בעולם, הוא יכול להיות מאוד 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 חומרי, והוא יכול להיות להגיד, להסתכל, וואו, אני רואה שיש פה אלוקים בכל מקום. הכל מלא אלוקות, אז איך אני יכול להישאר אדיש? בסדר? שמים שני אנשים, באותו עולם, בעולם שלנו. אחד יכול להגיד, טוב, הכל זה שטוי, כאילו, אין פה איזה משהו מיוחד. מה זה? הטבע, נכון? כאילו אומרים, הטבע עשה את החיות ככה. האינסטינקט הטבעי של הג'ירפה או הקנגרו, הוא גורם להם להתפתח. הטבע של הפרח, זה, זה. ואתה, אם אתה מסתכל ואתה אומר, במבט אלוקי, אתה אומר, וואו, איזה השגחה, איזה דיוק, איך כל דבר קשור לכל דבר, איך אני קשור לכל דבר. למשל, אתן לכם דוגמה. אתם יודעים למה מסביב לכביש 6 יש גינון? חשבתם על זה פעם? חיות יעברו. מה עוד? למה מסביב לכביש 6? שמתם לב, חבל על הכסף, לא? שבנו את כביש 6, כביש של שמירת היסוד, נכון? כביש 6. אז נכון, זה לא סתם, כאילו בדור הזה, לשמור את היסוד. כן. כדי שהזיהום של המכוניות ייקחו אותו העצים, והעצים יפלטו חמצן, זה הסיבה. שומעים עוד פעם? כביש 6, יש המון תנועה, יש המון פחמן דו-חמצני, זה עלול ליצור הרבה זיהום אוויר, אז שותלים הרבה עצים, העצים לוקחים את הדו תחמוץ, את הפחמן אליהם, ופולטים בחזרה חמצן. יפה, לא? איזה רעיון אקולוגי. זה עובד, כן. אני לא יודע מה קורה בתל אביב, אני לא יודע, כשאני בא לתל אביב אני נחנק, אבל זה כאילו, אפשר להסתלבט על הירוקים, להגיד מה זה, אבל זה שהם דואגים לריאות ירוקות, זה מאפשר לנו לחיות פה. כלומר, שזה שיש לנו, יש כאילו יחסי גומלין, בין הבן אדם לבין הטבע כל הזמן, כן? הוא לוקח את מה שאנחנו פולטים, ואנחנו, ואת מה שהוא פולט, מה שהטבע, כן, העצים פולטים, אנחנו בעצם קולטים. תראו, זה משהו לא יאומן. אתם מבינים? או מה זה? אני יכול לתת לכם עוד כמה דוגמאות. הקומפוסט, הרב, יש מלא דוגמאות. כן, מה אתן לנו דוגמה? לא, שהצועה, זה מה שמטפל לך את יש לי סיפור של הבן איש חי. רוצים לשמוע סיפור של הבן איש חי יפה? כן, יפה. אתם אומרים שחודש ניסן הוא חודש האביב, נכון? חודש האביב זה חיבור של שתי מילים. אב י' ב', כלומר החודש הכי אידיאלי של 12 החודשים, לכן קוראים לו חודש האביב. מה זאת אומרת? כי הוא מאוזן, הוא לא חם מדי. והוא לא קר מדי. משל, למה הדבר דומה? מלך אחד, היה לו איזה עבד אחד, והעבד הזה היה חכם מאוד, והוא רצה שהמלך באמת יצליח, אבל הוא זיהה שהמלך הוא גאוותן מאוד מאוד גדול. אמרתי, איך אני גורם למלך? ככה, קצת ירגיע. פחות יעוף על עצמו, וירגיע. טוב, מסתובבים, והוא אומר לו, מלכי הרם והניסה, מה דעתך שנצא לזה טיול בפרדסים שלך? הוא אומר, רעיון טוב. פרדסים שלי, פרדסים מקסימים. טוב, מתחילים לטייל בפרדסים, פתאום עוברים ליד איזה קומפוסט, כן? איזה אשפה כזאת של של הדישון. אז הוא אומר לו, וואו, זה סירחון, אבל האשפה מדברת. הוא אומר לו, כן? המלך אומר, מה האשפה אומרת? הוא אומר, תראה מה זה בני האדם.
אוכלים תפוחים טעימים ומתוקים ומוצאים משהו מסריח חוץ מכבודכם. זאת אומרת, אמר המלך, וואו, תראה מה זה בן אדם. כמה שבן אדם צריך להיות שפל. הוא אוכל משהו טוב והוא רק מזיק למציאות, מיד המלך נהיה ענב. ענב, לא סתם ענב, נהיה צימוק. צימוק דקדושה. טוב, העבד זיהה, העבד יותר מדי, המלך יותר מדי צימוק, אמר לו, המלך, בוא נצא לעוד סיבוב, חייבים לצאת לפרדסים שלך. אז הוא אומר לו, טוב, בסדר, יוצאים לפרדסים, עצור רגע, האשפה מדברת, תחילה, כבר היינו בסרט הזה. לא, לא, היא אומרת עכשיו משהו אחר. מה היא אומרת? תראה מה זה בני האדם. אוכלים תפוחים, מוציאים מה שהם מוצאים, את מה שהם מוצאים, מזבלים בזה את העצים, ובזכות זה יש עוד תפוזים. וואו, איזה יופי, תראה מה זה הבן אדם, שהוא משביח את הטבע. מזה אומר הבן איש חי, זה בדיוק חודש האביב, כלומר, האיזון. לא להיות ענב מדי, לא להיות שפל מדי, להיות בדרך האמצע. עכשיו, כל העולם הוא בנוי ככה, הכל בנוי מאיזונים, אני מפר איזה איזון, יוצא משהו מקולקל. כמו במידות שלי, כך גם בהתנהגות שלי, כך גם באקולוגיה, כך גם בזה שכל דבר צריך לקבל את המקום שלו. גם עם השבטים שלנו, שבטי ישראל, לא נהיה 12 השבטים, גם אם לא תהיה שפחה אחת, לא תינתן לתורה, צריך את כולם. והמלך כולם צדיקים, כן? אשר בחר בנו מכל העמים, צריך שבמתן תורה יהיו מהקטון עד הגדול, כולם יהיו, ואז התורה תינתן. אם יהיה חסר מישהו, חסר מישהו בפאזל. טוב, נחזור לענייננו. אז הוא אומר, תסתכל על העולם. אני קורא בעמוד של ממזיין פסקה ב', למה תתחמק כל כך עולם? למה התבערו הבוערים להתגשם בך בשעה שבאמת חלון אחד המלך אתה? ולמה זה תיגע את הלב ותענה את נפש השוקקה? הסר את המסך, והפסד דרך פתחך אל מקום קודשנו, ושם אתבע, כלומר, מבקש אדמו"ר יפייססנה מהעולם לצורך העניין, שיאפשר לו להכיר בנוכחות האלוקית ובהשגחה האלוקית, ולא להמשיך כביכול להסתיר ממנו. אין אומר ואין דברים, ומרבו דבריכם בלי לשמע קולכם, כצדיקים גדולים, עמוקי המחשבה תוארכם, וכמדבקים השקועים ברזי עליון דמותכם, בשתיקתכם חרדת אלוהים עלינו תפילו, ודבקותכם גם אנו באדוננו מתדבקים. אשרי האיש העובד את השם בכם במעשה ומחשבה באחד, ומכם יחד עבודתו להשם אחד, מן העולם ועד העולם גם יחד, מרש כל דרגין, עד סוף עד כל דרגין, מן העולם ועד העולם, אתה אל. לסיכום, מה ראינו פה בפסקה כפתת? מבקש האדמו"ר מפיאסצנה, אומר, עולם, כן, לצורך העניין, אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך שתאפשר לי דרך העולם להכיר בנוכחות האלוקית שלך. תאפשר לי בזה שאני חי פה בעולם, להכיר בזה שיש השגחה גם כלל עולמית וגם פרטית עליי, על כל אחד מאיתנו. פשוט לשים לב לזה. אם אנחנו ממשיכים לחיות וזורמים ולא עוצרים מדי פעם ומביטים, אנחנו לא באמת שמים לב שיש לנו השגחה פרטית. אבל אם בן אדם פעם בכמה זמן אומר, רגע, רגע, הייתי רוצה לדעת האם השתניתי, האם התקדמתי פה בעולם הזה. אני עכשיו נמצא שנה, שנתיים בישיבה, משהו זז איתי? לא תמיד בן אדם שם לב. כי אין בעל הנס מכיר בניסו. מתי כן אני שם לב שהשתניתי? בואו תנו לי דוגמה. מתי בן אדם שם לב שהוא השתנה? אם אתה נתקל בסיטואציה שהיית מתקשר איתה לפני כן, אתה רואה שאתה מגיב אחר. יפה, נגיד הייתי בסיטואציה, כן, כמו שאומר הרמב״ם, תשובה שלמה, נכון? אותה סיטואציה, אותם כוחות, אני מגיב אחרת, מה? פוגש חבר. חזק וברוך. שבן אדם פוגש חברים, מה שנקרא, מפעם פעם, נכון? אמר לה, בוא נה, נהיית הצדיק. טוב, זה גם יכול להחליש. וואלה קטה. וואלה קטה. מה, למה זה יכול להחליש? נהיית הצדיק. אתה מתקדם כאילו יותר בצעדים יותר איטיים, כאילו. פתאום חבר שלך בשנה וחצי עשה כאילו מהפכים בחיים שלו, וזה, תסתכל על הדבר, וואלה, מה אני עשיתי, מה הוא עשה? טוב, אנחנו מדברים עכשיו בקטע טוב, בואו... כן, אנחנו בצד החיובי עכשיו. זה שייך לשיעור אחר, אז... אם אתה מתקדם... לא, בסדר. בדרך כלל, רוב מי שזוכה פחות להיות מחובר לעבודת השם, לתורה, למצוות, ללימוד בישיבה, הוא אדם צדיק, אדם טוב וזה, אבל אתה שאתה זוכה, כל אחד מאיתנו שזוכה להיות קשור בהשם יתברך, ולהיות קשור בעבודת השם, פתאום הוא שם לב, וואלה, באמת זכיתי להתקדם. הוא מאמת אותך עם זה, אתה לא חושב, אתה אומר, אני לא כל כך שמתי לב שהשתניתי, פתאום הוא אומר, בוא נה,
יש לך אור על הפנים, תגיד, אתה מקובל או משהו, אתה יכול לזה, יש לך דיבור עם אלוקים, נכון? אתה יכול לסדר לי משהו? קיצור, בנתה פתאום שם לב שבאמת הוא השתנה. הוא לא, אנחנו לא מחזיקים טובה לעצמנו, אבל העימות והעימות עם החברה פתאום מראה לנו איפה אנחנו נמצאים היום. בסדר? טוב, אני ברשותכם מדלג לפסקה למד ב'. בואו תהפכו בבקשה את זה. פסקה למד ב' זה עמוד. פשוט פה יש פה כל מיני... כן, יש פה הרבה דיבורים, עניינים שהוא משתף. עמוד שין נון ט'. בסדר? אופה. כן, בדיוק, שם יש הרבה שירים ועניינים וזה, אז חסכתי מכם את השירים, אתם יכולים ללמוד את זה בבית. למד ב', הרבה יותר יקל לו לאדם ללמוד שנים כמות בהתמדה, אף להסתגף בכל כוחו, מאשר לעבוד את השם יום אחד ביחיות טובה ואמיתית, גם לפי השגתו. יותר קל לשדר נמוך לאורך זמן, מאשר להיות עד הסוף, כאילו ברבק, על הקדוש ברוך הוא. בסדר? נכון, אני באמת... מעניין. טוב, הוא כנראה... הרבה יותר יקל לו לאדם ללמוד שנים כמות בהתמדה, אף להסתגף בכל כוחו, מאשר לעבוד את השם יום אחד באיכויות טובה ואמיתית, גם לפי השגתו. טוב, בוא נגיד, אתם צודקים שבדרך כלל יותר קשה להתמיד במשהו מאשר לעשות מעשה חד פעמי גדול. זה מה שאתם רוצים להגיד, נכון? שזה בדרך כלל, נכון? כן, כאן הוא מדבר, האם אי פעם לקחנו את עצמנו ואמרנו, אני עכשיו, לפי הרמה שלי, אני לוקח את הדברים עד הסוף. זה בדרך כלל קשה, כי בן אדם לא מעיז לעשות את זה. בסדר, עכשיו אנחנו, מה שאמרתם, נכון, אבל זה פסקה אחרת. עכשיו הפסקה הזאת רוצה להגיד משהו אחר. מה הוא אומר? בדרך כלל, יותר קל לנו לעשות את המוכר לנו. נכון, אני לא, הרבה פעמים לא יוצא מעצמי, כן? בן אדם מסוגל להגיע לאיזה רמה כזאת. הוא אומר, טוב, תן לי רוב הזמן להגיע לרמה כזאת, ולא פעם אחת, כאילו, להוציא מעצמי כמה שיותר. או, המשיח הגיע. הרבה יותר קל לו לאדם ללמוד שנים כמות בהתמדה, אף להסתגף בכל כוחו, מאשר לעבוד את השם יום אחד באיכויות טובה ואמיתית, גם לפי השגתו. ומה אנו, ומה כל עבודתנו, אף ליום אחד עבודה, הטובה גם להשגתנו, כל כך קשה לנו להגיע. אני אסביר. אתם יודעים שכתוב שאדם לומד תורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אומר נפש החיים, שאדם יכול ללמוד אולי, כן, ארוחה מבולוז'ין, ללמוד כל החיים לא לשמה, בסופו של דבר יגיע אולי לאיזה רגע אחד שבו ילמד לשמה. מה זה ללמוד לשמה? מה זה ללמוד לשמה, חברים? כן, אז יש כמה פירושים. יש לשם הופעת התורה בעולם. כן, כך אומר הנפש החיים. אומר, זה שער ד' בנפש החיים. אומר, ללמוד לא בשביל עיקרות רבי, לא בשביל השידוך, לא בשביל הפוזה, לא בשביל הדאווין, לא בשביל הווסח, לא יודע, לא בשביל הידע, לא בשביל הקרובטיקה השכלית, כן, לפעמים בן אדם בא ואומר, בוא נער, זה מגניב דווקא, דף יומי, זה מחכים מאוד. אפילו בקוריאה לומדים את זה, כן, בדרום קוריאה לומדים מאות אלפים, לומדים דף יומי. אז גם אני, בוא נהיה בן אדם חכם. תגיד, בשביל זה באת לפה, מה אתה מבלבל את המוח? בשביל זה באנו ללמוד תורה? אתה לומד תורה כדי להופיע את התורה בעולם, כדי לגאול אותה. התורה מונחת בקרן זווית, וכל הרוצה יבוא ויטול. אתה שומע חכם בוזגלו קוראים לך, נכון? בעצם, שבן אדם יבוא וילמד תורה, שאתה לומד תורה, אף אחד אחר, תקשיבו טוב, אף אחד אחר לא יכול ללמוד את התורה שאתה תלמד. כי אתה מגיע עם הזווית המיוחדת שלך, עם האות המיוחדת שלך בתורה, עם הדיבור החדש, אין בית מדרש בלא חידוש, אין תלמיד בלא חידוש. כל אחד מאיתנו שהוא נפגש עם התורה, הוא גואל אותה בזווית אחרת, שאף אחד אחר לא עשה את זה לפניו, ולא יעשה את זה לפניו. זה תפקיד אדיר. בסדר? אז יכול להיות שחיים שלמים, אתה לומד בגלל כל מיני סיבות חיצוניות, בשביל להגיע לאותו רגע מיוחד, שבו תלמד תורה לשמה בלי שום נגיעות. זה קשה מאוד. מה אתם אומרים? מי זוכה פה ללמוד תורה לשמה? אצבעות? פשש.
יפה, או, שמעתם? זה צדיק. אומר, אני, ראיתם? זה יופי. כל הכבוד, לא משנה את השם, אנחנו לא נשאיר את השם מפת שלא יקפצו עליך לשידוכים וזה. אבל חכם יוד, יפה מאוד. מה העניין? למה זה כל כך יפה? כי כל אחד יש לנו איזה אינטרס. עכשיו בא הצדיק הזה שלא ננקוב בשמו, אומר, אני מרגיש שאני מצליח ללמוד תורה לשמה, כי אין לי שום עניין בזה. פחות או יותר, זה מה שהתכוונת? מה זאת אומרת? הוא אומר, לא, אין לי עניין אישי. אני לא מרוויח מזה משהו. אין לי איזושהי טובת הנאה בדבר הזה. זה לא הכוונה, זה חושב לא הכוונה. כלומר, זה לא הדרייב. זה לא הדרייב שלו, אומר חכם יהוד. אנחנו אחרי השיעור, אנחנו נעמוד בשורה לפניו ונקבל את ברכותיו, בעזרת השם. אבל כל הכבוד. כל הכבוד, בן אדם אומר, ברוך השם, אני מרגיש שאני מצליח מדי פעם, כן, הוא תיקן את עצמו, שאני מצליח מדי פעם ללמוד תורה שמה, זה דבר מקסים. הלוואי עליי. הלוואי על כולנו. שבן אדם הוא חף מאינטרסים. תשימו לב שרוב הדברים שאנחנו עושים בחיים שלנו, אולי לא אתם, אבל אולי אנשים מישיבות אחרות. כן? בן אדם עושה משהו בגלל משהו. כלומר, הוא מרוויח מזה משהו. נגיד, אני עושה איזה חסד. כן? תמיד נחמד שזה תלמיד רואה שאני עושה את החסד הזה, לא? בוא נה, הרב רן, חבל לך על הזמן. מתן בסתר הוא נותן. ואני יודע שהוא ראה. אני יודע שהוא ראה. איך שאני רואה את ה... אני שומע מישהו עולה במדרגות, אני שולף איזה 20 שקל, נותן לזה מישהו, אומר לו, אחי, כך, זה צדקה. הוא נכנס, זה אז אומר, בוא נה, הרב אין לו כסף, הוא גם מחלק לעניים, הוא גם פה, הוא גם זה. אחרי זה תמיד נחמד להגיד, לשמוע מאחורי הפורגוד, שהבן אדם סיפר עליי סיפורי צדיקים. בסדר? אז כל אחד מאיתנו, זה, יש לנו לפעמים נגיעות בחיים שלנו, אז תארו לכם בן אדם שעושה משהו, אומר את זה, המגיד משנה, יש בהלכות לולב, פרק ח' הלכה תדבב, אומר הרמב״ם, מה? כן. אומר המגיד משנה לרמב״ם, שצריך אדם לעשות את הטוב בגלל שהוא טוב, ואת האמת בגלל שהיא אמת. מישהו פה נמצא בדרגה הזאת, חוץ מחכם יהוד? בסדר? לעשות את הטוב בגלל שהוא טוב. אתה עושה טוב בגלל שאתה רוצה לעשות טוב. אתה רוצה לעשות משהו אמיתי בגלל שאתה רוצה להיות בן אדם אמיתי, לא בגלל שום דבר אחר. זה מאוד מאוד קשה לחיות ככה. בסדר? מה? לפעמים, נכון, נכון, ברוך השם. אפשר להפוך את זה למשהו פנימי שתפתח לפי זה, פשוט כל החיים שלך נהפכים לפי הקו הזה. נכון, זה דבר מקסים. גם לעשות טוב, ושעשות טוב זה אינטרס, הוא שירגיש טוב עם עצמי. לא, בסדר, הרמב"ם גם את זה אומר, זה לא נורא שאני מרגיש טוב, אבל השאלה, מה הדרייב שלי, מה הדחף שלי לעשות דברים טובים? בגלל התחושה הטובה, או שאני אומר, אתם מכירים את זה שבן אדם, אתה ניגש לאיזה, נגיד לאיזה חברה שקצת יש בה איזה בעייתיות, והם חיים בצורה לא... אתה שואל מישהו, מה שלומך? מי אני? כן, מה שלומך? אתה רצית משהו? לא, סתם, רציתי לדעת מה שלומך. כאילו, אנשים לא רגילים לזה. אתם מכירים את התופעה הזאת? כאילו, כל מיני אנשים שקופים שאף אחד לא מתעניין בהם. אבא שלי, זכר צדיק לברכה, הוא היה תמיד מתעניין באנשים השקופים הזה. אני זוכר את זה בתור ילד. הוא יוצא מהחניון, יש את השומר. עכשיו, מי מתייחס לשומר? ניגש אליו, אומר לו, בוקר טוב, איך קוראים לך? קוראים לי יוסף. מה שלומך? בסדר. אתה רצית משהו? לא, רציתי רק להגיד לך בוקר טוב. אני זוכר שהוא, כאילו, פתאום השומר כולו, אור הוא עיניו, קרן אור פניו, צריך לשים מסווה, שאף אחד לא יסתנבר, כי הוא מבסוט, מישהו יתעניין בו, מה, חבל על הזמן. אז תארו לכם שאנחנו נזכה להיות אנשים כאלה, שהם מתעניינים בבן אדם מצד העניין האמיתי פה, ולעשות את הטוב בגלל שהוא טוב. את האמת בגלל שיהיה מזה דברים מתוקים ונשגבים. נכון או לא? יפה מאוד. מה מצבנו? וואה, טוב. בואו נגמור רק את הפסקה. ומה אנו, ומה כל עבודתנו, אף ליום אחד עבודה, טובה גם להשגתנו, כל כך קשה לנו להגיע. אבל אל נתייאש, וידנו לא נרפה, כי העבודה היא עבודתנו. והגיעתנו היא עם תשוקתנו, מטרת חיינו, ואותן לאל הקדוש נקדיש. דרך אגב, כל מה שאדמו"ר מפיאסצנה כותב, הוא גם עשה. כן, נזכרנו את זה פעם, שפעם, מארי דיווידש, שהיה התלמיד של רבי משה קורדוברו, הביא לו את הספר ראשית חוכמה. אמר לו הרב, אני רוצה שתכתוב על זה הסכמה.
אמר לו, רק שנייה, לפני שאני כותב את ההסכמה, תגיד, כל מה שכתבת, גם קיימת? אמר לו, כן. אמר, אם ככה, כותב לך הקדשה. תחשבו מה זה, שבן אדם כותב משהו, הדרכה מוסרית, הדרכה ערכית, הדרכה, כאילו, של קדושה וטהרה, שכל מה שאתה כותב, אתה גם עושה, זה דבר חזק מאוד. אז שאומר לנו, אדמו"ר מפיאסצנה הזה, שהוא שואף לזה, שכל תשוקתו וכל מטרת חייו יהיה לאל הקדוש הנקדש בצדקה, אז אם הוא עושה את זה, זה דבר נפלא ועצום, ואנחנו זוכים ללמוד את זה. מה? ודאי. לרמח"ל ודאי שהייתה רוח הקודש. כן. לרמח"ל הייתה רוח הקודש, ולפי דעתי גם לאדמו"ר מפיאסצנה הייתה רוח הקודש, וגם לכל אחד מאיתנו יכולה להיות רוח הקודש, אם רק נזכה לקיים את כל מה שאנחנו לומדים. אז אנחנו נאחל לכם שבעזרת השם, כמובן צריך סיפור על הרב אליהו, אז הרב מרדכי אליהו, היה צדיק גדול מאוד. אני אנסה להגיד משהו בהקשר הזה של, כן. יום אחד שאלתי את הרב שמואל אליהו, כן, ואם אני אספר את זה לרב שמואל, תחשבו מה זה על הרב מרדכי. הרב שמואל כפני לבנה בפני החמה שזה אבא שלו, בסדר? אמרתי לו, רבנו, תגיד, ברוך השם, בלי עין הרע, אתה, כל אשר אתה עושה, הקדוש ברוך הוא מצליח בעדך. והי איש יוסף מצליח, כן? אז הוא אמר לי, אני למדתי את זה מאבא שלי, מהרב מרדכי. הוא אומר, לפני שאני עושה משהו, אני אומר, ויהי נועם, אם אני עושה את זה חף מאינטרסים, כמו שתיארנו מקודם, אני מרגיש שאני מצליח. אבל אם אני, יש לי נגיעה אישית, הכל מתחרבש לי. בסדר? אז הרב אליהו, בוודאי היה כזה, אני לא רוצה לדבר על הרב שמואל, שהברכה תהיה סמויה מן העין, אבל הרב מרדכי אליהו בוודאי היה אדם כזה, שההשגות שלו ברוחניות היו, הוא עמל עליהם מאוד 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 קשה, אבל ברוך השם הוא זכה בהם, בגלל שבאמת הוא היה נטול אינטרסים אישיים. סיפרתי לכם פעם על המצלמה עם הענבה, אמרתי לכם משהו על זה? תקשיבו סיפור. יום אחד, הרב אליהו השתתף, אני רוצה לדבר על הענבה האמיתית שהייתה לרב אליהו. בסדר? יום אחד, הייתה הזכרה לאיזשהו מקובל גדול בירושלים, השתתפו בה הרבה רבנים, הרב אליהו לצורך העניין יושב, לידו עוד רבנים, עוד רבנים, עוד רבנים, וזה. והרב אליהו קם ומדבר. מולו עומדת מצלמה, ולצורך העניין חכם אייזיק, עומד במקומו, זה חבר שלי שקוראים לו הרב משה ברכה, מי שמכיר אותו, מירושלים עיר הקודש ברחוב קיאתי, הוא היה הצלם של הרב אליהו. טוב, הרב אליהו עומד ומדבר, באמצע שהוא מדבר, נכנס הרב עובדיה יוסף. באמצע הדרשה. בסדר, כמובן, ימים על ימי הלך תוסיף, מקבלים את הרב אליהו, את הרב עובדיה בכבוד גדול מאוד, וגם לרב אליהו היה באמת רכש לכבוד גדול לרב עובדיה, הוא היה גם גדול ממנו בעשר שנים. כלומר, הרב עובדיה גדול בעשר שנים מהרב אליהו הזה. עכשיו, מטבע הדברים, שמישהו גדול נכנס, מה קורה לכולכם? עומדים, ולאן אתם מסתכלים? עליו, נכון? היחיד שהסתכל על הרב אליהו, זה היה הצלם, כי הוא צריך כאילו להיות, כאילו, מאופס על הדובר, נכון? בקיצור, הוא מסתכל במצלמה, הוא רואה שאיזה וח שחל, כן, איזה ילד בן 10 או משהו כזה, ניגש לרב אליהו ומושיב אותו. כאילו, חודל את הדרשה שלו. הרב אליהו באמצע הדיבור, הוא עצר מפאת הכבוד לזה, אבל הוא עכשיו באמצע דרשה, ואיזה ילד, איזה נער כזה, תופס את הרב אליהו ומושיב אותו. טוב, זה שעומד שם בעמדת המצלמה, נגמרה ההזכרה, הוא ניגש לרב, נסער, אומר לו, הרב, אני ראיתי את זה, איזה צורה יש לבן אדם הזה, איך הילד הזה התנהג, איך הוא ביזה אותך, איך הוא הושיב אותך, זה. אומר לו, הרב אליהו, לא קרה שום דבר. אבל הוא אומר, תקשיב לי טוב. פעם זה היה סטילס, כן, היה כאילו סרט פיזי, לא אלקטרוני. אז הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא מספר את זה לאף אחד, איך אני יודע את זה? כי משה ברכה סיפר לי את זה אחרי שהרב אליהו נפטר. ודבר שני, אתה גוזר את החלק הזה בסרט של ההזכרה הזאת, שגם אף אחד לא ידע על זה. אתם מבינים? זאת ענווה. שאני לא ענוותן מתי שרואים.
אלא הוא היה בטוח שאף אחד לא רואה, והוא לא, הוא לא מחה או קם, הוא לא יודע הביא איזה מרפק לילד הזה, לא יודע, איזה משהו כאילו איזה, או סתם הפנים מחליפות צבעים, זה בושה כזאת וזה וזה, ועוד יותר מזה, הוא אומר שאף אחד לא ידע מזה, וגם תגזור את זה כדי שלא יהיה איזה. אז אני במקרה, הצלם הזה הוא חבר שלי, והוא סיפר לי את הסיפור הזה על הרב מרדכי אליהו. מבינים? הרב הסרט הזה אצלו? אם הרב מרדכי אמור לא לספר... לא יודע, אבל לא, אני חושב, לא יודע בדיוק מה הוא עושה, אבל לא, לא, אחרי מות, אין בעיה, אנחנו מדברים כרגע... כן, כי לא, דברים טובים, לא, דברים טובים. הוא לא רצה את זה כדי שבעזרת השם לשמור על העניין הזה, כאילו בצנאה. אתה מבין? מי שרוצה יכול לשאול את הרב משה ברכה בעצמו, הוא גר ברחוב פנחס קיאתי, אני חושב 12, בירושלים החודש, בגבעת שאול. וזה מצולם. כל טוב. מה? פם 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 פ